אפשר לראות את החלקים. אני ממש מצטער. חוץ מהזמן עבודה שלי מולו, בזמן המיפוי, הוא כל הזמן בכספת, כל החלקים. כספת? כן. מהיר מהמכונה! חוץ! נו, כאילו, נביים ריב, לפי משנה, ונצלם את עצמנו. ובסוף אתם תראו שזה באמת עובד, וצדקנו, וזה באמת מכונת זמן. נו, אז עכשיו כבר חוזרים אחורה בזמן? לא, רגע, אמא, קודם צריך ללמוד את זה. מה? את המשנה. אולי בזמן שהם יושבים פה בקטע משפחתי, ככה, סביב המכונה, אולי אנחנו נתגנב לחדר של עמרם, נגנוב את החלקים מהכספת, אחר כך נגנוב גם את המכונה עם החלק החסר, ואז... יהיה לנו את כל החלקים של המגילה. וואי, אני גאון. שלום בנות, אתן מוכנות למשנה קצת מאתגרת? כן. זה מאתגר, אבל זה מאוד מעניין. אנחנו כבר במציע בפרק ג' במשנה ב'. בואו נקרא את המשנה. הסוחר פרה מחברו, והשילה לאחר, ומתה כדרכה. יישבע הסוחר שמתה כדרכה, והשואל ישלם לסוחר. אמר רבי יוסי, כיצד עלה עושה סחורה בפרתו של חברו, אלא תחזור הפרה לבעלים. המשנה הזאת עוסקת בדיני שומרים, בסוחר ובשואל. אתן זוכרות מה הדינים של סוחר? חייב בגניבה ואבדה ופטור באונס. יפה. ומה הדינים של שואל? חייב גם בגניבה ואבדה וגם באונס. נכון. אז כדי להבין את המשנה, צריך לדעת שבמקרה של אונס, סוחר פטור ושואל חייב. מה המקרה במשנה? הסוחר פרה מחברו, והשילה לאחר, ומתה כדרכה. יש פה מקרה מאוד מעניין. הפרה שייכת לראובן. ראובן הזכיר את הפרה לשמעון. שמעון לקח את הפרה ששכר, והשאיל אותה ללוי. מה, מותר לו להשיל פרה שהוא שכר? שאלה מצוינת. הגמרא מסבירה שראובן הסכים ששמעון ישאיל את הפרה ללוי. וברגע שהפרה הייתה אצל לוי, אז הפרה מתה כדרכה. מה זה מתה כדרכה? מתה כדרכה, הכוונה מוות טבעי. עכשיו תראו, יש כאן דבר מאוד מאוד משונה. אם פרה מתה כדרכה, באונס, בצורה טבעית, אצל סוחר, לא צריך לשלם. אם היא מתה אצל שואל, צריך לשלם. עכשיו היא מתה אצל לוי. לוי היה שואל. הוא צריך לשלם למרות שהיא באונס, כי שואל משלם גם באונס. למי לוי צריך לשלם את הכסף? לשמעון או לראובן, שהוא הבעלים של הפרה? נראה לי שהוא צריך להחזיר את זה לשמעון. הרי ממנו הוא שאל את הפרה. ושמעון יחזיר את זה לראובן. רגע, אבל שמעון הוא סוחר. סוחר לא חייב במצב של אונס. אז בעצם יוצא שלוי נותן לשמעון פרה חדשה, ושמעון לא חייב לתת אותה לראובן? אז בואו נראה מה הדעה של תנא קמא. למי השואל, לוי, צריך להחזיר את הפרה? יישבע הסוחר שמתה כדרכה, והשואל ישלם לסוחר. לדעת תנא קמא, אנחנו רואים את המקרה כאן כמו שני מקרים נפרדים, שתי עסקאות נפרדות. יש לנו מקרה אחד בין ראובן לשמעון. שמעון שכר פרה מראובן.
הפרה מתה כדרכה באונס, סוחר, פטור, משלם באונס. לכן שמעון יישבע לראובן שהפרה באמת מתה כדרכה, ולא יצטרך לשלם לו שום דבר. זה מה שכתוב. יישבע הסוחר שמתה כדרכה. נכון מאוד. העסקה השנייה היא העסקה בין שמעון ללוי. לוי שאל את הפרה משמעון. שואל חייב גם באונס. למרות שהיא מתה כדרכה ולמרות שזה אונס, שואל חייב גם באונס, ולכן לוי יצטרך לשלם לשמעון את המחיר של הפרה. אבל זה לא הגיוני. הרי זה לא הפרה של שמעון. הוא הרי רק שכר אותה. ופתאום, רק בגלל שהפרה מתה אצל לוי חייב לשמעון פרה חדשה? כן, תכלס. מה, ראובן לא אמור להפסיד את הפרה שלו בגלל שהוא הסכים ששמעון ישיל אותה ללוי. אז לפי תנא קמא, יש כאן הפתעה. לוי נותן את הפרה לשמעון, שמעון מרוויח פרה, ושמעון לא צריך לתת כלום לראובן. זו הדעה של תנא קמא. אבל יש לנו עוד דעה במשנה של רבי יוסי שחולק על תנא קמא. אמר רבי יוסי, כיצד עלה עושה בכורה בפרתו של חברו? רבי יוסי שואל את תנא קמא, האם יכול להיות ששמעון ירוויח פרה על חשבון ראובן? כיצד שמעון עושה סחורה בפרתו של חברו? הפרה שייכת לראובן. אז זה נכון ששמעון רק סוחר מראובן, אבל אם הוא השאיל את זה ללוי, והוא קיבל עכשיו פרה מלוי, איך זה יכול להיות שהיא תישאר אצלו? והוא לא יחזיר אותה לראובן שהוא בעל הבית, יעשה סחורה בפרתו של ראובן? יפה, כיוונתם לדעתו של רבי יוסי? כן, נראה לי הרבה יותר הגיוני שלוי יחזיר לראובן פרה חדשה, כי הפרה שמתה היא של ראובן. יפה. ולכן רבי יוסי אומר, אלא תחזור הפרה לבעלים? נכון. לכן רבי יוסי אומר שהפרה צריכה לחזור לראובן, לבעלים, כדי שהבעלים לא יפסיד את הפרה שלו. אבל מצד שני, יש היגיון גם במה שתנא קמא אומר. נכון? בכל זאת, מי שהשיל את הפרה ללוי זה שמעון, נכון? לכן לוי חייב להחזיר לשמעון את הפרה. ראובן יוצא מהמשחק. תנא קמא חושב שיש כאן שתי עסקאות. עסקה אחת בין ראובן לשמעון, עסקה שנייה בין שמעון ללוי. רבי יוסי אומר, לא, זה עסקה אחת. למעשה שמעון הוא שליח, הוא השליח של ראובן להשאיל את הפרה ללוי. מה זה אומר שהוא שליח? הכוונה היא כזאת, כשראובן הזכיר את הפרה לשמעון, ואז שמעון השאיל אותה ללוי. שמעון הוא למעשה שליח של ראובן. ברגע ששמעון השאיל את הפרה ללוי, שמעון כאילו יוצא מהתמונה. עכשיו יש לנו רק את ראובן, שהוא הופך להיות המשאיל, ואת לוי, שהוא עכשיו השואל. ואז בעצם, אם הפרה מתה, אז לוי השואל יהיה חייב לראובן, משיל. בדיוק. וההלכה היא כמו רבי יוסי. לוי יחזיר את הפרה לראובן, ושמעון הסוחר לא יעשה רווח בפרה שלא שייכת לו, אלא שייכת לראובן. בנות, הייתם מדהימות, למדנו משנה מאתגרת בצורה מקסימה, ונהנינו מהעומק של התורה, מהשמחה המדהימה שאפשר להגיע מלימוד תורה בעזרת השם, שתמיד תמשיכו ללמוד תורה בשמחה. באמת סוגיה מעניינת. בהחלט. אז מה עכשיו? אנחנו אמורים לחזור אחורה בזמן? לא, רגע. קודם אנחנו צריכים להתאים את המשנה לריב. ואז המכונה צריכה להודיע לנו שהצלחנו להתאים את המשנה לריב. ורק אז נחזור בזמן. בכבוד? מי זה בשעה כזאת? לא יודע, אני אלך לבדוק. סליחה.
גבי! איזה יופי. עמוס אמר שהוא ישלח לנו מאבטח. רחל, אל תשאלי, גבי הגיע. מעבודה! אני רואה שהביאו מאבטח. טוב, הוא לא נראה כמו שמשון הגיבור. זה החדר, גבי. סליחה על הבלגן. כל החלקים בכספת כמובן. מחר בבוקר נחזיר אותם למשרדים. זהו, אני לא מצפה שיהיה איזה אקשן פה הערב, אבל רק, אתה יודע, לפקוח עיניים ליתר ביטחון. אין בעיה, אתם יכולים להיות רגועים, אמרה. תודה. תרצה לשתות, לאכול משהו? לא, זה בסדר, הבאתי איתי. יופי. הביאו שומר. הם כנראה חושדים במשהו. מה נעשה? לא נורא. לא שמשון הגיבור. הביאו איזה ציפלון, אנחנו נסתדר איתו. מורדי! מורדי! זה גבי. הוא בחדר, הוא שומר על הכספת. ברוך השם. הבאת לו משהו לאכול? לא. הוא בא עם אוכל מהבית. אז מה, הגענו לרגע מרגש? חוזרים בזמן? טוב, אז ככה. קודם כל, אנחנו צריכים להתאים את המשנה לריב, אוקיי? אני הזכרתי לך אופניים, אז אתה השאלת אותם לחבר שלך. ואז כשהם היו אצל חבר שלך, הוא נסע איתם. כשהוא נסע איתם, השרשרת התפרקה לגמרי. כן, אבל היא הייתה חלודה מההתחלה, אז זה כמו במשנה. מתה כדרכה. שזה לא אשמת החבר שהאופניים נהרסו, זה אונס. כן, אז יוצא שהחבר, שהוא בעצם השואל, הוא חייב על האונס. ואתה, שאתה הסוחר, יכול להישבע ולהתפטר. אז לפי תנא קמא, החבר צריך להחזיר לי את האופניים, ואני לא צריך להחזיר לך את האופניים כי אני סוחר. אז זה יוצא שאני מרוויח אופניים ואת מפסידה אופניים. אבל לפי רבי יוסי, אתה מחוץ לסיפור, אתה רק שליח. אז יוצא שהחבר צריך להחזיר לי את האופניים. והרב רימון אמר שהלכה כרבי יוסי, אז החבר צריך להביא לך את האופניים. נכון. המשנה הותאמה בהצלחה. תתכוננו, זה תכף קורה. יאללה, נכנסים. מה קורה? לא יודע. נו, מה קורה באמת? לא יודעת. זה היה אמור לעלות תודעה שאנחנו צריכים להתארגן לשיגור ולהשתגר. אתה רואה משהו? אוי, זה נראה שהכל בסדר. אז למה זה לא עובד כמו תמיד? לא יודע. אמא, אני אומרת לך, זה תמיד עבד. אנחנו נתנו את הריבים למשניות, ואז חזרנו אחורה בזמן. תראו, המכונה היא מאוד מגניבה גם ככה. ממש. נכון? ממש, איך שהיא מצליחה להתאים משניות לריבים וריבים למשניות, זה מדהים. וכל הפיצוח הזה של הקומדט עם הצבעים, זה משהו. זה מדהים. זה מדהים. בכלל, גם אני בטוח שברגע שנחליף בפנים את החלק של המגילה בחתיכת מתכת אחרת, תוכלו להמשיך להשתמש בזה גם ברגיל, ביום-יום. כן, ואפשר אולי למכור את זה לבתי ספר? בטח. ולשלוח את זה אולי, להשתתף בזה תחרות של כישרונות צעירים? אתם בטוח תזכו במקום הראשון? בטוח. בטוח. תקשיבו, אני אומרת לכם, זה באמת עבד. אנחנו נתנו את הריבים למשנה, ואז חזרנו אחורה, בזמן. נכון? מאיפה בא לכם בכלל הרעיון הזה של מכונה כזאת? אתם זוכרים כשלמדנו ביחד לפני שבוע משנה? נו, שאת כל הבלגן הזה במטבח? בטח, כן, זה היה מקסים. נכון. ואז אני ניסיתי להמציא אפליקציה שתדע להתאים משניות לריבים. איכשהו זה יצא גם על איזה ריב שלכם.
כן, ואז אני ביקשתי ממנו שיפתח את התוכנה הזאת, כדי שנוכל להשתמש בתוכנה בשביל להתאים משניות לריבים שלכם. מה? ואז נוכל ללמוד ביחד. יותר, משנה. להתאים משניות לריבים שלנו? אתם רבתם מלא בגלל השיפוצים האלה, וזה היה ממש מלחיץ, וזה היה נראה כאילו... לא יודעת, אבל זה היה נראה שאתם יודעים להתגרש. להתגרש? כן, כי גם נועה סיפרה לי שגם ההורים שלה מתגרשים, וזה היה ממש מלחיץ, והייתי בטוחה שאתם יודעים לקרוא לנו נסיכה, חוקת שלי, אני לא מאמינה שאתם הייתם בכזה לחץ. אתם הייתם בכזה לחץ בגלל השיפוצים האלה, בגלל המגילה הזאת. בסדר, זאת הייתה תקופה מאוד לחוצה באמת, אבל להתגרש? אבא, אתם רבתם פול. מה, בסדר. לא קורה שרבים? מה, את ונועה לא רבות לפעמים? רבות, נגיד, אבל אז... ככה זה. דווקא כשקרובים, את יודעת איך זה, כל אחד יש לו את האופי שלו והתכונות שלו, אז לפעמים קצת רבים. זה גם חלק מזוגיות, זה בונה את הקשר. מה, כולנו רבים, זה בסדר. אם לא היינו רבים, אז הייתם צריכים לדאוג, אה? נכון? הכל בסדר. באמת הכל בסדר? בטח, הכל נפלא. אני ואבא נחיה ביחד עד 120. אם לא יותר. וגם נריב קצת מדי פעם. פחות, נשתדל פחות. אנחנו בהחלט נשתדל. אולי באמת טיפה הגזמנו. נכון. מה זה היה? גבי? גבי? נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובו שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף